שלום לכולם, הפעם אני רוצה לדבר על החיסרון של כל השיטות הרוחניות בעולם. ושאני אומר כל, בכלל זה, כל השיטות הרוחניות שבעולם. ומי שיתבונן היטב על כל השיטות הרוחניות שבעולם, הוא יראה שבכל השיטות הרוחניות יש חיסרון כלשהו. והחיסרון הוא די פשוט. החיסרון של כל השיטות הרוחניות שבעולם נובע מהחיסרון של כל הדברים שיש בעולם. כפי שכבר הסברתי יותר מפעם אחת, בכל דבר שקיים בעולם יש בו חיסרון. מה החיסרון של היד שלי? של יד ימין, שהיא לא יד שמאל, שהיא לא קיר, שהיא לא דבר אחר, אוקיי? בכל דבר בעולם יש חיסרון. החיסרון של הדבר זאת ההגדרה שלו. כאשר אנחנו מגדירים משהו, אנחנו בעצם מגבילים אותו, אנחנו בעצם מבודדים אותו משאר הדברים. מה החיסרון שלי? כשבנם אומר את המילה אני, מה החיסרון של האני? שזה לא שאר הדברים שהם לא אני. בכל דבר, המציאות שלנו היא אינסופית. יש אינסוף דברים בעולם. כל דבר ודבר הוא נפרד ונבדל ושונה משאר הדברים. וכל דבר ודבר בעולם יש בו גם יתרון. לדוגמה, מה היתרון של יד, של היד ימין שלי שאין את זה בשום דבר אחר בעולם? שרק היא הישות היחידה שנמצאת בזמן ובמקום הזה. היא היחידה יד ימין שלי. כל שאר הדברים בעולם הם לא יד ימין שלי. הראינו שכל דבר ודבר בעולם יש בו יתרון וחיסרון. היתרון של כל דבר ודבר שיש בעולם, שיש בו את מה שאין בדברים אחרים, כי בכל דבר ודבר שיש בעולם יש בו לפחות דבר אחד קטן שאין אותו בשום דבר אחר בעולם. אבל אף על פי כן, בכל דבר ודבר שיש בעולם יש בו גם כן אין סוף חסרונות, כי אין בו את כל שאר הדברים ששונים ממנו. והישות היחידה בעולם שאין בו שום חיסרון, זאת המציאות כמציאות, כישות אחת. כי המציאות שלנו כישות אחת אין בה שום חיסרון, כי היא מכילה בתוכה את סך כל הדברים. זאת אומרת, אם נסתכל על המציאות, וכשאני אומר את המילה מציאות אני מתכוון לומר כל מה שנמצא, אם נסתכל על כל מה שנמצא כישות אחת, אנחנו בעצם נראה שבכל מה שנמצא יש את השלמות, כי כל מה שנמצא מכיל בתוכו את הכל. ועכשיו נחזור לסיפור השיטות הרוחניות. החיסרון של כל השיטות הרוחניות שבעולם הוא בכך שאין בהם את ההפך שלהם. מה זאת אומרת? כל שיטה רוחנית יש את החשיבה שלה. שיטה אחת אומרת תעשה ככה, שיטה אחת אומרת תחשוב ככה, שיטה אחת אומרת תחשוב ככה. החיסרון של שיטה שאומרת תחשוב ככה הוא בכך שהיא לא מאפשרת לאדם להכיל בתוכו את ההפך. לדוגמה, נגיד חשיבה חיובית, אומרים לך תחשוב חיובית, תחפש את הטוב שיש בכל דבר, תגיד הכל לטובה, תסתכל חצי הכוס המלאה וכו'. מה החיסרון של החשיבה הזאת? מאוד פשוט, כי האדם בתוכו, כל דבר ודבר שקיים בעולם עשוי מאותו דבר. זאת אומרת, סך כל הדברים שבעולם מתהווים מאותו דבר, כולם בסופו של דבר עשויים מאותו דבר. ומאחר שכל הדברים, עכשיו, מה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים כל הדברים עשויים מאותו דבר. זאת אומרת שיש דבר שממנו כל הדברים עשויים. עכשיו, הדבר שממנו כל הדברים עשויים, הוא מכיל בתוכו את סך כל הכוחות. וכל פעם זה בא לידי ביטוי בצורה אחרת. פעם זה בא לידי ביטוי ככה, פעם זה בא לידי ביטוי ככה. לדוגמה, פעם זה בא לידי ביטוי בחשיבה חיובית, פעם זה בא לידי ביטוי בחשיבה שלילית. הרעיון הוא שכל דבר ודבר שבעולם יש בו את הפוטנציאל של כל שאר הדברים. זאת אומרת, כל אדם ואדם בעולם יש בו גם רגש של אהבה וגם רגש של שנאה. יש לו גם יכולת לכעוס וגם יכולת לוותר. יש לו גם יכולת לחשוב חיובי וגם יכולת לחשוב שלילי. יש לו גם יכולת להסתכל על חצי הכוס המלאה וגם יכולת להסתכל על חצי הכוס הריקה. והרעיון הוא שכל שיטה רוחנית שאומרת לאדם תתמקד בכוח מסוים שבך, לדוגמה, תחיה רק את הרגע הזה, תחשוב רק חיובי, תחפש רק את הטוב, לא משנה, כל שיטה ושיטה רוחנית בעולם, אפילו השיטה שאני אומר תחפש רק את האמת, גם בזה יש חיסרון. למה? כי בעצם אתה שולל את הדבר השני, וגם הדבר השני יש לו זכות קיום, כי המציאות מכילה בתוכה גם אמת וגם שקר, גם טוב וגם רע, גם חשיבה חיובית וגם חשיבה שלילית. בכל דבר ודבר בעולם יש בסוג של חיסרון. אפילו כשאני אומר שבאדם צריך לחפש את האמת, גם בזה יש שקר מסוים. למה שקר? כי גם בשקרים יש אמת. עכשיו, ברגע שאתה אומר שצריך לחפש את האמת, מה עם השקרים? הרי גם בהם יש דבר אמיתי. לדוגמה, נגיד הנושא של שכל ודמיון. כשאומרים לבאדם תחפש, תלך אחרי השכל ולא אחרי הדמיון. רגע, אבל גם בדמיון יש דברים אמיתיים.
בכל דבר ודבר, המציאות מכילה בתוכה את הכל. המציאות מכילה בתוכה גם את האמת וגם את השקר. יש מקום בעולם גם לאמת וגם לשקר. יש מקום בעולם גם לחשוב חיובי וגם לחשוב שלילי. ויש מקום בעולם גם לחיות את הרגע וגם לא לחיות את הרגע. וכשבן אדם מוזג כוס מים, אם הוא יסתכל רק על חצי הכוס המלאה, הוא בכלל לא ימזוג את כוס המים. הרי ברגע שאתה מתחיל למלא את כוס המים, אם אתה תמיד מסתכל רק על חצי הכוס המלאה, למה אתה בכלל ממלא את כוס המים? הרי אם יש חצי כוס מלא, תסתכל רק על חצי כוס המלא. ואם ילך עוד צעד אחד אחורה, אם אתה מסתכל רק על חצי הכוס המלאה, למה בכלל אתה הולך לשתות מים? הרי למה בן אדם שותה מים? כי הוא מרגיש שהוא צמא. אבל תסתכל על חצי הכוס המלאה, לא כואב לך הראש, תסתכל על חצי הכוס המלאה, אתה עדיין חי. אם בן אדם תמיד היה מסתכל רק על חצי הכוס המלאה, הוא גם לא אוכל ארוחת בוקר, למה? כי ברגע שהוא היה מרגיש רע, והוא אמר, כן, נכון שאני מרגיש רע, אבל זה החצי הכוס הריקה, אני צריך להסתכל על חצי הכוס המלאה, בחצי הכוס המלאה אני עדיין חי, אני עדיין בריא, אז למה אני צריך להסתכל על זה שאני רעב, ואני אסתכל רק על חצי הכוס המלאה, רק על זה שאני חי. ואז המילה, למה שבכלל הלך לאכול ארוחת בוקר? זאת אומרת, שהרעיון הוא שבן אדם צריך שיהיה לו גם וגם, ולכן אף אחד לא יכול להיאחז רק בדבר אחד מצד, ולכן עכשיו מי שיבין את זה, אני אגיד את זה בקצרה. לפני חלקיק של שנייה אמרתי שגם אני, שאני אומר לחפש רק את האמת, גם בזה יש חיסרון, כי יש מקום בעולם שלנו גם לשקר, והשימוש שאני משתמש בשקר זה כשאני אומר לחפש רק את האמת. כי כשאני אומר למישהו תחפש רק את האמת או תלך עם האמת עד הסוף, גם בזה יש שקר, וזה עצמו השימוש שבו אני משתמש בשקר. זאת אומרת, כי האמת היא כל כך גדולה, היא כל כך אחת, המציאות שלנו מכילה בתוכה את סך כל הכוחות, שמצד האמת האמיתית של המציאות אי אפשר להגיד שום דבר. זאת אומרת, כי כל דבר שלא תגיד הוא לא נכון, או במילים אחרות, כל דבר שתגיד הוא נכון באותו מידה, וגם כן לכן שום דבר לא נכון, כי כל דבר שולל את ההפך שלו. יש בזה כל מיני דברים, אבל בוא אם נחזור לעניין החיסרון שיש בשיטות הרוחניות, בכל שיטה רוחנית, זה שכל שיטה רוחנית לא מאפשרת לאדם להכיל בתוכו את ההפך של אותה שיטה רוחנית. כל שיטה רוחנית. גם כשאומרים מישהו תחפש רק את הטוב, גם בזה יש חיסרון. למה? כי בתוכו יש רצון גם לראות דברים רעים. אם בן אדם יחפש רק את הטוב, אז למה בכלל אני צריך לחפש את הטוב? הרי אם אתה אומר שהכל טוב, אז למה בכלל לחפש את הטוב? כשאומרים שהכל טוב, פירושו שגם לא למצוא את הטוב זה טוב, אז למה לחפש את הטוב? כאשר אתה אומר שבן אדם לדוגמה נלחם נגד מלחמה, אז אתה נלחם נגד המלחמה. אם אתה לא רוצה להילחם, גם אל תלחם נגד המלחמה. כל דבר שבן אדם עושה הוא תמיד שולל את ההפך שלו, תמיד הוא שולל את ההפך שלו, וזה החיסרון של כל השיטות הרוחניות שיש בעולם. בכל שיטה ושיטה היא תמיד שוללת את ההפך, היא לא מסוגלת להכיל בתוכה את ההפך. לדוגמה, הבודהיסט אומר, אל תתחבר רגשית, לא תתחבר רגשית, לא תחשוב, תחשוב בצורה כלשהי ולא תסבול. זאת אומרת, שאני לא מסוגל להכיל בתוכי כדי לא לסבול, אני לא מסוגל להכיל בתוכי את ההפך. וזה החיסרון. ואם בכל זאת אני רוצה לעשות את ההפך, מה אז? אז אני כן אסבול. מה אז? ובכל דבר ודבר בעולם יש חיסרון. והחיסרון של כל השיטות הרוחניות בעולם, כולל כל השיטות הרוחניות, או של כל הדברים בעולם, הוא בכך שאין בהם את ההפך. עכשיו, המקום היחיד שאין בו חיסרון, זה הפרספקטיבה של האחדות, שאותה אדם צריך שזה יבוא מתוכו, כי אי אפשר להגדיר אותה. כי אם תגדיר אותה, בעצם הגבלת אותה, ואז עוד פעם יצר, ואז עוד פעם הפרדת אותה משאר הדברים, ואז עוד פעם יש בחיסרון. באחדות של המציאות, האדם צריך בסופו של תהליך להגיע למצב שבו הוא יחווה את הכל, שבו הוא לא יחפש לא את הטוב, ולא את האמת, ולא ינסה לחשוב חיובים, ולא ינסה לחשוב שלילי, פשוט יכיל בתוכו את סך כל הכוחות כישות אחת. ואם פעם אחת זה יוצא יותר ופעם אחת זה יוצא יותר, גם זה טוב. ועד רבה, לא צריך ללכת עד הסוף בכל דבר, צריך להיות במינונים ובאיזונים שונים. ובסופו של דבר, מה שאני בא להגיד, שבכל דבר ודבר יש חיסרון, בכך שהוא רק הוא ולא שאר הדברים, והשלמות זה להכיל את כל הדברים כישות אחת. ושיהיה לכולם המשך יום של שלמות אמיתית שאין בה שום חיסרון, ויש בה גם חסרונות, ואף על פי כן שניהם אחד.